את עושה? אנחנו בונים את הקירות שלה, אנחנו מכסים את הקירות של הסוכה. מה הכחול הזה? זה הקיר של הסוכה, זה סדין שאנחנו שמנו לכסות את הקירות של הסוכה. מה את לובשת? אנחנו! מה השיר יש לו ביד? שיר תעני לאט. שיר, stop getting close to me! It's alright. No, it ain't, I can't see her. מאמי, אם את מתקרבת יותר מדי, לא יראו אותך במצלמה. את צריכה קצת להתרחק כדי שהיא תראה אותך. מה יש לך ביד? בל, זה בבי שתני. תביא לי, בוא נראה. בבי. טוב. אז תגידי לי, מה אבא עושה? הוא בונה סוכה? כן! חכה רגע. איזה סוכה עליו? סוכה עליו. לא רואה שום סוכה. הנה סוכה. אני רואה את אבא. הנה הסוכה שלנו. איזה סוכה? סוכה שלנו, שמחה וצהלה. ילדים שמחים. וכולם שרים שירים בסוכה שלנו שמחה וצהלה האורים באים והשמחה גדולה אז איפה קוקי? אבא, הנה קוק הנה קוק קוקי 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 קוקו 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 קוקי נא לבוקי איפה אתה אבא? איזה סוכה מושלמת כן, מושלמת שלום שלום לכם ילדים צלמי אותם שלום לכם ילדים וילדות אני יובל המבולבל כל היום אני עושה שטויות לא בכוונה בכלל את החולצה אני לובש מהרגליים ומכנסיים מהראש כששואלים אותי כמה זה 2 ועוד 2 אז אני עונה 3 Daddy, can you hold this? כן. היי, ועכשיו תדה! איזה שיר יפה, מאמי שלי, שרת לי! איזה יופי, מה את עוד רוצה לשיר לנו שאת שרה? את בסוכה, הנה הסוכה שלנו! איזה יופי! איזה יופי של סוכה, בוא נצלם את הסוכה. יופי, כן? איזה שיר את עוד רוצה להשאיר לנו, מאמה? איזה שיר את עוד מכירה שאת רוצה להשאיר? את רוצה להשאיר? אוקיי, יש עשי. את רוצה להשאיר את ה-ABC? אוקיי, מה עוד? אז תעשי עוד פעם, it's raining, it's pouring. טדה! איזה יופי! סקוויק, אוקיי. איזה יופי! רגע, מאמי, איזה חג היום? סוכות! לא, מאמי, זה בווידאו, מאמי.